עוברים עכשיו לבועז גולן במושב נחלים. שלום בועז. חג שמח, מועדים לשמחה. חג שמח. תודה רבה שאנחנו כאן עם האולפן הפתוח במושב נחלים בסוכה של נועם סלע שמארח אותנו הבאים, כאן. ברוכים הבאים. ברוכים הנמצאים. שירזין. בדיוק, רציתי להגיד על האושפיזין, אנחנו נמצאים בחג קצת מורכב בגלל כל הסיפור של אני אוריד ברשותכם. כן, אז רגע, רק שנייה, רק נציג גם את אביחי חג'בי, נצא רגע לפתיח קצר של התוכנית, ואנחנו מיד חוזרים כאן למושב נחלים של יד פתח תקווה, מיד. פתיח. האולפן הפתוח, חזרנו, חברים יקרים, אנחנו כאן במושב נחלים, שוב, אחלה מושב אגב, לפני שאתה מתחיל, אני מתרגש. למדתי כאן, כמה זה, 5 מטר מהבית שלך, ישיבת נחלים, כאן מאחורי הזה, למדתי כאן 4 שנים, סיימתי 87, שנת 87, עכשיו יגידו, וואו, איזה זקן, חשבנו צעיר, 87 סיימתי כאן, ובסוכות, בכלל תקופת החגים, כל פעם אמרנו, וואו, איזה כיף נוסעים הביתה. אז 4 שנים רציתי רק לנסוע הביתה, והנה עכשיו אני שמח לחזור. פשוט צריך להתבגר בשביל להבין את הדברים החשובים שעברנו כאן. אני חייב להגיד לכם שאני מאוד שמח ונרגש באופן אישי, כי אנחנו בחג סוכות, כמו כל עם ישראל, רגילים לארח ולהתארח, ולהכניס אושפיזין, חוץ מזה שאנחנו מזמינים את האבות, אבל יש פה אורחים, נוסעים, מתארחים, אתם יודעים, כמו כל עם ישראל, ולצערנו השנה, כמו כולם, לבד בסוכות, אז שבועז אמר לי שמסתובבים, מחפשים שטחים פתוחים, מסתובבים בסוכות, אז אמרתי לו, אתם מוזמנים, ובאמת זה כיף לארח אתכם בועז, ואני שמח מאוד שאתם פה, שזכינו קצת, מה שנקרא, לעשות את מצוות האושפיזין, ובאמת כיף. תענוג, מה אתה אומר, חג'בי? אתה גם למדת בישיבה. כן, גם אני למדתי. עכשיו, אתה יודע מה? מעניין לעניין באותו עניין, ככה, בשביל הצופים, אנחנו נשאל אותם חידה לכבוד חג הסוכות. מה הייחודיות של מצוות סוכה מבין כל 613 המצוות שיש לנו בתורה? יש דבר אחד שמצוות סוכה הוא היחיד שאין אותו בשום מצווה. סוף התוכנית... אז תשאל שוב את השאלה, שיבינו, ואנחנו בסוף התוכנית את התשובה. בסוף התוכנית ניתן את התשובה, אבל מה הייחודיות? בתגובות, כן. מה הייחודיות במצוות סוכה? שהיא, יש במצוות סוכה דבר אחד שאין אותו בשום... 612 המצוות האחרות שאנחנו צריכים בעולם היהודי לקיים, לקיים או לא לקיים וכדומה, אנחנו ניתן את התשובה בסוף התוכנית. תהיו יצירתיים. טוב, זהבה כותבת, בועז, אתם לא משודרים בפייסבוק, אבל את הגבת בפייסבוק, זהבה יקרה. אנחנו משודרים בפייסבוק, הכל בסדר, אולי לא בערוץ 20, כי שם צריכים הכנות להופעות הנפלאות, כל מה שקורה. אז אצלך בבית עם מסכות, תענוג. כן, האמת שהמסכות זה קצת מגביל, אבל אנחנו פה בשטח הפתוח, וזה כבר אנחנו רואים משהו שמוריד הדבקה באופן משמעותי. וצריך לשמח את עם ישראל. עם ישראל נמצא בתקופה מורכבת, אנשים רגילים שמחת בית השואבה ולטייל, ועם ישראל נמצא בבתים. שמחת תורה בהמשך. שמחת תורה בהמשך, ואנחנו באמת מנסים לאחוז בנקודת האור בחג הזה, שכל אחד, אמנם כתוב על חנוכה, נר איש וביתו, אבל בסוכות הזה זה איש וסוכתו. נר איש וסוכתו, כל אחד בסוכה שלו, כל אחד נמצא עם המשפחה שלו, הגרעינית, מה שאומרים. ואנחנו באמת מנסים לדלות תקווה מהימים האלה ומהשמחה, ואנחנו מצווים לא לשכוח לפני הכל מה המצווה הכי משמעותית, ושמחת בחגיך. כן, אני חייב להגיד לך שיש כבר את התשובה. מה התשובה? השאלה, נגיד את זה עכשיו או שאני אחכה עוד קצת? הנה, נכון, הוא צודק? מי זה אשר? אשר פודולסקי, כן, אשר פודולסקי ענה, אבל בוא נמתין. אשר פודולסקי מנהריה ענה. טוב, אתה צודק, אשר, אבל בוא. אבל אנחנו נמתין. תשאל עוד פעם. אז בוא נה, אני חשבתי שיקח להם הרבה זמן, אבל אשר כנראה יצירתי. אתה רואה, כן. אז השאלה שוב פעם, מה הייחודיות בחג, במצוות הסוכה, לשבת בסוכה, להבדיל מכל 612 המצוות האחרות בעולם היהודי? מצוות הסוכה זו מצווה שיש בה ייחודיות שאין בכל תרי"ג המצוות האחרות. טוב, אתה יודע את התשובה? אני יכול לחש. אתה ליד ישיבת נחלים, אתה יכול לקפוץ, לשאול. אגב, יש איזשהו שילוב, מין שילוב שאני לא מאמין בצירוף מקרים, כי הכל מתוכנן, איזשהו שילוב. הרי מה זה חג סוכות? חג סוכות זה שאתה יוצא באופן הרעי מביתך, יוצא לסוכה.
ואנחנו צריכים לדעת שהתקופה הזו היא רק תקופה רעית, היא תקופה זמנית, שאם אנחנו נעמוד בתנאים ונעמוד במגבלות ונהיה אחראים ונהיה ערבים זה לזה, גם התקופה הזאת תהיה הרעית ואנחנו... טוב, אני חייב להגיד לך שבינתיים כל התשובות שיש בפייסבוק וגם בוואטסאפ, חוץ מאשר פודולסקי מנהריה, כולם טועים. אבל שאשר לא יספר. כולם טועים. טוב, אבל יפה שמנסים. יפה מחידה, אני אזמין לך כל יום לחידה, וכמו שיש בערוץ 20 על המסך, תעקבו אחרי ההופעות, איזה תענוג אתמול. בדרך הביתה שמתי בטלפון את הזה, דרך חיברתי לבלוטוס באוטו, לשמוע את ההופעות, ידידיה מאיר, את הזמרים שרים שם, את מתוך השירה והמסורת, ואתה אומר לעצמך, כיף, גם כיף. צייצתי על זה. אנחנו חיים במדינת היהודים, מסורת, בכל פינה בארץ סוכות, והמקום היחידי בארץ, מה לעשות, זה גם בעולם, שאתה יכול להרגיש בו את חג סוכות, זה בערוץ 20. נקודה. נקודה. במקום כל הבלבולי שכל, כל הדברים, אתה יושב ומתרגש, וקיבלתי ים ההודעות אתמול, ים ההודעות אתמול, וזה. וגם מישהו כותב לי ש... ובצדק, ש... זה חידה טובה, אבל עדיין לא הכי מדויקת, כי... שגם לגבי מצוות יישוב ארץ ישראל זה ככה. אבל בסדר. טוב. אז הוא אמר שעשמות 12. אנחנו מסתדרים. לא, אין מצוות יישוב ארץ ישראל, מצווה כזו כללית. זו מצווה פרטנית. נגיד עוד משהו שהוא קשור לחג סוכות. בעצם בחג סוכות, הקדוש ברוך הוא אומר לנו, אתם חושבים שכל החיים שלכם הם יציבים, חזקים, אתם בטוחים בחיים שלכם, בטוחים במה שקורה? לא. שבעה ימים בשנה אתם יוצאים להראי בשביל להבין שמי שמנהל פה את העולם זה לא אתם. היציבות והבית שיש פה מאחוריי הוא לא כמו הסוכה שאתה עושה לפו והיא נופלת. אבל אתה תצא לסוכה ותמשיך להאמין בקדוש ברוך הוא. ואני חושב שהתקופה הזאת היא מביאה את האתגרים מאוד מאוד משמעותיים לכל אחד ואחד, בטח לכל החברה הישראלית, שבעצם בא ואומר לנו הקדוש ברוך הוא, אתם חושבים שהכל כרגיל, פתאום וירוס כזה קטן מסובב פה את כל העולם. אבל האמונה... זה נקודת הביטחון. נקודת הביטחון בהשם והאמונה, זה הדבר שיכול להועיל לנו ולחזק אותנו דווקא בתקופה הזאת, וזה גם מתקשר לחג הסוכות. כנראה רוצים לענות לך פה, אבל אני רואה בינתיים בתשובות, אני אספר לכם שבתשובות האלה, יש מישהו שצודק, רק אני לא אגיד עכשיו מי. תמשיכו לנחש, זה טוב, עושים ככה, ואתה רואה גם הרבה דברים כשכותבים יפים, ואתה מבין שעם ישראל מצוי. מצוי במסורת, אפילו שלוקחים פעמים לכיוונים אחרים, אבל מצוי. בהבנה, ותודה באמת לכל מי שנמצא, למשל יהודה שחף, שכותב לבועז ואולפן החשוב והמיוחד, חג שמח ובריאות מטורונטו, קנדה. הוא צופה בנו כעת מקנדה, אבל תכתוב עם איך הסוכה שלך נראית, איזה גודל, 2x3, 4x2, סוכות נחלים כמו כאן בנחלים, או ירושלים, או שלום, שלא יגידו שכיפחתי מישהו, בטח יש עוד, אבל השנה שלהם זה לא הייתה בדיוק השנה. למרות שקנו, קנו. היה ידיעה שהמחירות של הסוכות עלו בצורה דרסטית, אתם יודעים למה. אנשים בדרך כלל מטיילים, יוצאים להורים שלהם, יוצאים לחול. רוב עם ישראל נשאר בארץ ונשאר בבית. פתאום אנשים צריכים סוכה. אז העלייה במחירות יכול להיות אגב שכמות המצוות של מצוות סוכה, אתה יודע, עלתה פלאים. כן, טוב, יוסי בר כותב, לא שומעים ברור עם המסכה. אני חרש מעצמי כבר מהרעש שאני מייצר. שומעים, שומעים, הכל בסדר, אפשר לשמוע. בריאות מעל הכל, למרות שלא מחייבים אותנו להיות עם מסיכה, אנחנו כאן יכולים להוריד בזמן שאנחנו מדברים, אבל מקפידים. מקפידים. למרות שמי שיודע בבית הזה כאן לא צריך, אבל בסדר. עברתם כבר את הצרה הזאת, נכון? עברנו את זה. איזה מילה על זה, כן. תשמע, הקורונה זה דבר לא נעים, אבל מי שמקפיד ומי שמה שנקרא שומר על עצמו, כנראה שמה שאומרים על המחקרים של איך אתה מקבל את זה מאוד משפיע על איך אתה עובר את זה, ובסך הכל הקפדנו על מסכות והקפדנו על ריחוק, ועברנו את זה ברוך השם בלי עין הרע בצורה יחסית טובה ובריאה. זה עדיין ההפך, אני חושב שצריך לעשות הפחדה של הציבור, לא לעשות תקלות שלה, צריך להפחיד את הציבור ולהגיד לציבור ולשמרתם מאוד לנפשותיכם, ולשמור בעיקר על האוכלוסייה המבוגרת, על האוכלוסייה בסיכון. זה חשוב מאוד. אז אנחנו נצא רגע, אני רואה את השאלות חברים, אני רואה על מנדלבליט כרגיל, ואני רואה ליאת בנארי, אנחנו נדבר על הסוכה שלה, אולי עשתה פיצול בסוכה, מי יודע? עוד מעט אנחנו נבדוק את הכל. נדבר על כל מה שאתם שואלים כאן, כרגיל, בתוכנית האולפן הפתוח, אנחנו יוצאים להפסקה קלה, מיד חוזרים כאן למושב נחלים של ליאת פתח תקווה, מיד. אה,
האולפן הפתוח, חזרנו חברים, מושב נחלים כאן בסוכה של משפחת סלע, נועם סלע, ידידנו, חבר התוכנית, האולפן הפתוח. כבר שבתי להכניס לי למוח עם הצוות ופאנל וזה, נהיה לי חבר. אני חייב אבל לשאול אותך, אני רואה פה, אתה כל הזמן, אני רואה את הדגלים של האמירויות ובחרן וישראל. אני רואה את המסכה הזאת ואני אומר, איך לא ארגנת לנו לצוות פה לי ולהביך איזה מסכה כזאת? קומבינות. לא הבאת אתך מוושינגטון איזה מסכה כזאת? קומבינות, קומבינות, כן, קיבלנו האמת. אני וליטל שמש והצלם שלנו השגנו מהבית הלבן את המסכות האלה, זה מסכות שקיבלו שם. טראמפ עצמו היה בלי מסכה, ובשביל זה הוא מסובך עכשיו. רק אנקדוטה, אף ישראלי, אף אזרח ישראלי, אם היית אומר לו לפני 20 שנה או 30 שנה, שהשילוב, הקומבינציה של הדגלים האלה יהיו ביחד, הוא היה חושב שאתה מטורף ושאתה משוגע. אני חייב להגיד לך שזה בדיוק דיברנו על זה, ועיתונאית רביעה שדיברתי איתה שם, אני חושב שהיא מבחריין, לא שאלתי אותה אם האיחוד או בחריין, לא משנה, אבל ודיברנו על השילוב הזה של הסתכלנו על המסכות של כולם שם, אנחנו היינו בלי, קיבלנו את זה אחר כך, אבל הסתכלנו על המסכות ודיברנו בדיוק על השילוב הזה. ויותר מטורף. היא אמרה, היא ענתה ככה, יש לכם מנהיג גדול. ככה היא ענתה, זה בא משם. אמיתי, וגם אני חושב שכתבתי על זה. מה יש לכם מנהיג גדול שיודע להביא את הדברים האלה? ופה אנחנו שוכחים שרק לפני שבועיים היה פה הסכם שלום. שבתוך חודש היו פה שני הסכמי שלום ועוד מעט יהיה עוד אחד. שכחנו. ומי היה מאמין? סוכת שלום. מי היה מאמין אם היית אומר לו, תשמע, ברחוב הראשי, באיחוד האמירויות, יהיה סוכה. יבנו סוכה. הוא יגיד לך, לא שאתה משוגע, לא שאתה מטורף. הוא יגיד לך, מיד לבית חולים להשפוז. הוא יגיד לך, או שאתה צריך להתאשפז או להתאבד. זה אחד מהשניים. כן, ובחג האחרון, שישי, ידידי, חברי היקר, שלח לי סרטון, אלי ביר, נשיא איחוד הצלה, שהחליף גם הוא מקורונה, הוא היה במצב מאוד קשה, עם סכנת חיים. ראינו אותו בלפן, כן. זוכרים את החודש, חודש וחצי הזה שהוא עבר, והוא בדובאי, משפחתו, ושלח לי שם את הצילום של מדהים. סוכה. סוכה בדובאי, יפה. אז זה מה שקורה. כל העמים ידעוך, זה אין פה משחקים, זה מה שקורה עכשיו, אלה הדברים שקורים. טוב, בואו נדבר על הפיצול בסוכה של יד בנרי. לא יודע אם היא בנתה סוכה, אבל אם היא בנתה בטח יש פיצול, כי כבר ישרו לה את הפיצול הזה, מנדלבליט. אבל לא, אני אומר את זה בצחוק, כלומר אנחנו נגיע גם לזה. אבל כותב לנו כאן שילה, מי כותב? שילה יהודה שמואל הברקיל, כותב ככה, הברקלי, סליחה. כן. כותב, בוא, אז תגיד לי, איך אפשר לסמוך כאשר אלימות המשטרתית חוגגת בכל מקום, במיוחד כלפי אחינו החרדים? לפני שתגיבו, אני אגיד לכם את דעתי. מי שזורק, אני לא עכשיו מדבר על גילאים ואיך שזה נראה, והנראות וסרטונים שחותכים, לא חותכים, בדיוק כמו שעשו לי עם הסרטון נגיחה השמאל, כמרים שאני כאילו נוגח במישהו, הם לא מספרים קודם מה היה, ומה, בסדר, לא משנה. סרטונים חתוכים. מי שזורק אבנים על כוחות הביטחון ובכלל, צריך להגיב נגדו בכוח עוצמתי. זו דעתי. מי שזורק אבנים על כוחות הביטחון ובכלל, מסכן את חייהם, צריך להגיב נגדו בעוצמתיות הכי גדולה שיש. למען יראו ויראו. אני לא מדבר על הסיפור הנקודתי הזה, אבל השוטרים שחוטפים אבנים, ואתם יודעים מה, בוא נספר לכם משהו, משהו שלא יודעים. אנחנו הרי הגשנו תלונה במשטרה לפני שבוע ויום, נכון? היום אנחנו ביום שני, על התקיפה של האנרכיסטים של העמדה, תקפו אותי, תקפו את עידית, את רונן שלנו המפיק, שעושה לי כאן ככה, כן, עם הכאבים בצלעות, ואת הצלם, שגם הוא פה, וניסו לעשות הרבה יותר ממה שהצליחו לעשות, אבל ממש באלימות, ואני הגעתי את עדות במשטרה. בלי להיכנס לשמות, השוטרת למד, קודם כל אני מאחל לך בריאות מלאה. השוטרת למד שגבתה ממני עדות, אחרי המקרה, לא באותו יום של המקרה, כבר בתחנת המשטרה, הגיע לטפל במחאה בתל אביב יומיים או שלושה אחרי, והיא בבית עכשיו, אחרי שהיא נבדקה, היא בבעיה, זאת אומרת, היא תקיפה, היא תקיפה על ידי שמאלנים בהפגנות, שוטרת. אז השוטרת שעובדת על המקרה של ערוץ 20, היא בעצמה בבית בחופשת מחלה בגלל התקיפה שתקפו אותה. זה השמאל. עכשיו אני אומר לכם, אני לא מסתכל עכשיו חרדים, לא חרדים, ועל הלוויה היום שלא הייתה צריכה להיות כמו שהיא הייתה. נכון. לא משנה כל הסיפורים, נכון. יכולים להשתלט, לא יכולים להשתלט. עוד מעט ניכנס לזה, כי אני זוכר את הרב בקשי דורון, זכרו לברכה. כמה היו שם? 10 אנשים? משפחה.
נכון. נכון. משפחה, תחילת הקורונה זה היה. מצומצם מאוד. ואמרנו, וואו, רב גדול בישראל, רב ראשי, איך? מצומצם מאוד. ראשון לציון. מה זה מצומצם? זה כלום. גרעיני, גרעיני. לא נתפס. אני זוכר שדיברנו, זה לא נתפס. לא יכול להיות שהמשטרה אומרת, הם במלא יבואו, אז ניתן להם מראש. זה לא עובד ככה. אני רוצה להתייחס לשני דברים. אחד, אני מסכים איתך שאלימות כלפי שוטרים צריך לגדוע אותה באופן חד משמעי. אבל אני רוצה לדבר על נקודה אחרת, וזה הינדוס התודעה בערוצי התקשורת. בתור מי שהגיע מבתי המשפט, מאולמות המשפט שבהם עוסקים בתחום הפלילי, מאז ומתמיד המונח הזה מעצר אלים, היה מונח שבו מתואר כיצד זה שנעצר הפגין אלימות כלפי שוטר. היום בהינדוס התודעתי של התקשורת שאנחנו רואים כל מוצאי שבת, הם אומרים מעצר אלים, הם מייחסים, כשהם קוראים מעצר אלים, את האלימות של השוטר כלפי האזרח. בדיוק להפך, שתבינו, כשמגיעים לאולם בית משפט ואומרים היה מעצר אלים, זאת אומרת האזרח היה אלים כלפי השוטר. וכשאנחנו נמצאים בתקופה הזו, נמצאים כל מוצאי שבת ורואים את הפימפום, של ההתנהלות של המשטרה, וכמה לשיטת ערוצי התקשורת המשטרה היא נוהגת ביד קשה עם המפגינים, עם האנרכיסטים האלו, עם המפיצי קורונה האלו, אי אפשר לתאר את זה אחרת, אז הם מייחסים, הם קוראים לזה מעצר אלים, זאת אומרת לשיטתם שהם אומרים מעצר אלים, מה שלא היה עד היום, זה כשהשוטר היה אלים, כלפי האזרח, ואני אומר לכם שהדברים האלו הם בדיוק הפוך. וזה הינדוס תודעה שבאים עכשיו ושמים את הפוקוס על ההתנהלות של השוטר במעצר, במקום לשים את הפוקוס על ההתנהלות של האזרח במעצר, מה שהיו עושים בימים כתיקונם בחדשות לבקרים, היו שמים את הפוקוס כיצד האזרח נהג כשהגיע השוטר לעצור אותו או לעכב אותו. היום שמים את הפוקוס כיצד השוטר נהג שהוא מגיע לעצור אזרח. וזה הינדוס תודעה. זה בדיוק דוגמה לכך שבוהם באים ערוצי התקשורת ומנסים להציג באופן חד משמעי לאורך כל הדרך במשך החודשים האלו, כאילו משטרת ישראל אלימה. מה שממילא ברור לא בהפגנות האלה. עכשיו אני רוצה לחזק רק את מה שאביחי אומר ולהגיד דבר, את הדבר הבא. האנשים שעומדים היום בחזית המאבק בקורונה זה לא רק הרופאים והאחיות והאפידמיולוגים והחוקרים. האנשים שעומדים היום בחזית המאבק בקורונה זה אנשים שאמונים על אכיפת החוק, על חוק הקורונה, על המגבלות. זה מתחיל ברחוב החרדי בטישים או בהתוודויות, וזה יכול להימשך למחאות שראינו אותם בבלפור ואחרי זה בתל אביב. זה האנשים שחוצצים בינינו לבין קטסטרופה. אז היום האנשים הכי חשובים, חוץ מה, גם הרופאים והאחות, ביחד איתם, הם עושים את התפקיד הכי קשה והכי חשוב. כי אם לא השוטרים שנמצאים בקושי רב, תחת לחץ מאוד גדול, ובכלל זה מגפה, אתה יודע, כל האינטראקציות איתם, אנחנו מכירים הרי את הסיפורים על השוטרים שנדבקו בבלפור, אם לא השוטרים, אנחנו היום נכון. בקטסטרופה, וכל הסגר הזה היה הולך מה שאומרים על הקלם פאדי, אולי היה שווה כלום. המשטרה היום צריכה, הציבור בישראל צריך לגלות הבנה לעבודת המשטרה. אני חושב שרוב הציבור, הרוב הדומם של הציבור, עומד איתן מאחורי העבודה של המשטרה, כי המשטרה היא זו שאוכפת והיא זו ששומרת על הסדר הציבורי בימים מאוד קשים. ואני מאוד מאוד חסר לי מנהיגות משני הצדדים, גם מנהיגות של החסידויות החרדיות וגם מנהיגות מהצד השמאלי של המפה, ושיבוא ויגיד, חברים, אנחנו לא רוצים את ראש הממשלה נתניהו, אנחנו רוצים להדיח אותו, הכל בסדר, הוא ככה, הוא ככה, הוא ככה. עכשיו יש מגפה, עכשיו יש מלחמה, עכשיו לא מפגינים. יש אחריות אזרחית. לי מאוד חסר, ואני שומע מאחורי הקלעים, אנשים מהצד השמאלי של המפה אומרים את זה, אבל הם לא באים בפרונט מול הטלוויזיה ואומרים, חברים, עכשיו תעצרו את ההפגנות, יש לנו אחריות אזרחית. והאחריות האזרחית הזאת היא לעצור את המגפה. וזה שהם ממשיכים לעודד ולהעלית הרוחות, הם פוגעים בי ובך ובכולנו. השכנים שלך יגידו שאתה עושה רעש. שקט. שקט, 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 שקט. טוב, רגע לפני ההפסקה, אמיר יוסף כותב, האם חבר הכנסת סמוטריץ' לא מבין שבנט ושקד מוליכים אותו שולל? מה משאיר אותו בימינה? אומרים ששומעים אותי פחות טוב עם השיחה, אז הנה. אני אסביר לך, אמיר, מה משאיר את סמוטריץ' בימינה, וכל הסיפור, אני אסביר לך את הסיפור של ימינה. הכל מתואם, אל תדאג, אף אחד לא עושה שם שום דבר. שימו לב איך זה עובד.
בנט תוקף כל היום את נתניהו, תוקף, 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 זה לא סתם תוקף, גם כל פוסט שלו שהוא כותב, יש שם יותר מרמזים לתקיפה, שקד היא באמצע. פעם ככה, פעם צייצת אותו, פעם ככה באמצע, סמוטריץ' הוא בעד. הבנתם? הם אוספים עכשיו קולות. כמה שיותר אפשר, מנסים לאסוף קולות כמה שיותר, וכל אחד יורה לכיוון אחר, בוא נראה מי יביא מה. נקרא לרסס. זו השיטה, חברים, ואני יודע על מה אני מדבר. הפסקה קלה ואנחנו מיד חוזרים כאן למושב נחלים. האולפן הפתוח, מועדים לשמחה, ישראל, חזרנו לכאן, למושב נחלים, לסוכה של משפחת סלע שמארחת אותנו היום. מחוץ לסוכה, כי אתם יודעים, קורונה וזה, למרות שהם מחוסנים כבר, והכל, אתה לא צריך מסכה לצורך העניין, נכון? לפי החוק צריך, אני זה, אבל הבריאותי אני בסדר. כרגע זה נראה, מי שחלה, יש איזו תקנה שאומרת שמבחינת בידוד הוא מחוסה, מבחינת מסכה, אני חושב שזה יותר עניין של נראות ציבורית, של הקפדה, שכולם יהיה איזשהו שוויון, ראש הממשלה גם דיבר על זה. טוב, לאלה שככה שואלים, כי מדי פעם אני רואה את השאלה הזאת, ראיתם את זה גם בהפסקה, רואים פה את הדגל, חושבים שזה אשף, ופתאום החלטתי... החלטת לתמוך באשף. ישראל, ארצות הברית, בחריין, איחוד האמירויות, אלה הדגלים, זה מהסכם השלום, זה אומנם דומה לדגלים השחורים, אבל הם נגד. הם נגד הסיפור הזה, לא להתבלבל. טוב, אנחנו חוזרים, כי רוצים שאנחנו נדבר כאן, יריב כותב, יובל, אלונה... שכותבת כאן על מה אנחנו חושבים על הסיפור של גילה גמליאל. מה אנחנו חושבים? אני חושב שהנחיות מצופה מנבחרי ציבור למלא אחר הנחיות בצורה מה שנקרא מקפידים עם צדיק כחוט השערה. זה כתוב בחז"ל, אומרים את זה. עם צדיק, הקדוש ברוך הוא מקפיד כחוט השערה. כנ"ל מיקי לוי, כנ"ל גילה גמליאל. אנחנו קודם כל לא שוחטים אנשים בכיכר העיר, מחכים לסוף החקירה, לבדוק בדיוק למה מה... למה כזה ליכוד? לא, לא. אני אומר כאן בצורה ברורה, אם גם שר... גם מיקי אותו דבר. אותו דבר. אם שר בכיר או חבר כנסת מהליכוד הפר הנחיות בצורה בוטה, כשהוא ידע על ההנחיות, בטח אם שר הוא הצביע על ההנחיות, הוא יזם את ההנחיות, זאת אומרת, האצבע שלו חלק מהזה... אז הוא צריך לשלם את המחיר. אני חושב שאחריות ציבורית היא מתחילה בהנהגה, ואם ההנהגה לא מהווה דוגמה אישית, זו בעיה מאוד גדולה, וצריך לשלם את המחיר. אבל אני כרגע לא שופט, לא יושב על כס השופט, ואני לא יודע בדיוק מה היה, צריך לחכות להמתין מה היה. אם מישהו הפר הנחיות, זה לא משנה אם זה מיקי לוי, אגב שהוא מהאופוזיציה והצביע נגד. אתה נבחר ציבור, זה החוק, זו התקנה, אתה מחויב לתקנה. אתה מחויב לחוק, כמו כל אזרח ישראלי. הסיפור של הקורונה, תבינו, וזה גם הנקודה שחוזרים אליה בנושא ההפגנות, זה הנושא של מרית עין. כי כשאני יושב עם אשתי ולא ראינו את ההורים שלנו חודש, ואת ההורים של אשתי שיושבים בסוכה לבד כל החגים, אז אני אומר, ואני רואה בבלפור 5,000 איש, אז אני אומר, למה? למה שאני אשב והם איזה? אז שרואים שר או חבר כנסת מפר הנחיות, זה דבר מאוד מאוד חמור שפוגע במשמעת של הציבור. זה מה שראש הממשלה חוזר עליו כל הזמן. איך אתה יכול לבוא ולבקש מהציבור? אם באזור, המשפט הזה ברח לי. אני אומר, אם אתה רואה נבחרי ציבור מפרים הנחיות, אתה לא יכול אחרי זה לבוא... הייתה נפלה שלבת של גנץ? כן, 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 אני לא רוצה. אם בארזים נפלה שלבת, מה יום בו יום בו איזה בעיה? נפלה שלכת אצלו, נפלה שלכת. טוב, כן. תראה, אני קודם כל, קודם כל, אני מסכים עם נועם במובן הזה שכשאיש ציבור, אתה, העיניים נשואות אליך, ואתה צריך אפילו לדקדק יותר מאשר, מה שנקרא, אדם מן השורה. ככל שידי מגעת בנושא, וככל שאני למד מערוצי התקשורת, לגברת גם, לשר לאיכות הסביבה, גילה גמליאל, יש תשובה שאני חושב שהיא יכולה לספק מדוע היא הייתה שם. עכשיו צריך להבהיר כמה דברים. אחד צריך להבהיר, בניגוד לכל הפרסומים, שהיא לא הפרה את הבידוד שהיא הייתה לאחר שגילתה שהיא חולת קורונה, אלא היא הפרה את הסגר. כן. אוקיי? זאת אומרת שבערוצי התקשורת מנסים לשוות, או ברשתות החברתיות מנסים לשוות כאילו היא כשהיא הייתה חולת קורונה, היא הפרה את הבידוד שהיא הייתה שם. זה אחד. שתיים, המקרה הזה מוכיח, כמו עוד מקרים נוספים, אבל במיוחד במקרה הזה, כיצד שמדובר בחברת כנסת או בשרה מהליכוד, איך
יש פושים מכל ערוצי התקשורת, מהאינטרנט, בתוך 10 דקות, את כל הפרטים שיש, ולמה היא צריכה ללכת הביתה, ולמה כבר צריך לשלול לה את הפנסיה, ולמה צריך כבר להעמיד אותה לדין, מבלי שאפילו שמעו את התגובה שלה. כשאנחנו רואים כל מוצאי שבת, כל מוצאי שבת אנחנו רואים חברי כנסת כמו מיקי לוי, כמו מיקי חיימוביץ', שמפרים את הסגר באופן חד משמעי, וכשהם נשאלים מדוע הם הפרו את הסגר, הם אפילו לא מספקים תשובות. הם אומרים, זכות ההפגנה גוברת, ולכן, על אף שנקבע שזכות ההפגנה היא כזו שהם, שהיא צריכה עכשיו, מה שיקרה, להתמתן ולהתעיין בתקופה הזו, טוב. הם... בואו רק נעדכן, אני כבר אתייחס לגברת גילה גמליאל, אבל רק נעדכן, 2,907 חולים מאומתים חדשים מאתמול, כך משרד הבריאות. כמה בדיקות נעשו, זה מה שחשוב. 26,343, 26,000 בדיקות. תוצאות בדיקות שהתקבלו אתמול, סליחה. נכון להיום, 5 בחודש למניינם, 883 חולים שמצבם מוגדר קשה, 223 מונשמים, 1,749 נפטרים במצטבר מפרוץ המגפה. כך הודעה של משרד הבריאות כרגע. ועכשיו לגבי הגברת גילה גמליאל, אני חולק עליכם לגמרי. למה הערוצים כתבו ולמה לא, זה לא מה שצריך להתעסק. עלו עלייך? תודי, מיד, מה היה? למה הייתה צריכה להמתין כל כך הרבה זמן, שעות, עד שהיא הגיבה בכלל? למה? כי הייתה צריכה לתכנן מה היא מגיבה, שלא יספרו סיפורים. גילה גמליאל עשתה מעשה נוראי. צריך לומר את האמת, ליכוד או לא ליכוד, זה לא קשור בכלל, ימין או לא ימין. עשתה מעשה נוראי, לקח לה ים בזמן לתכנן את התגובה שלה. ואגב, אומרים, גם שמעתי את ראש הממשלה שאומר שצריך לחקור מה היה שם. צריך לחקור ואז להגיב. מה יש לחקור? הגברת אומרת שהיא מוכנה לשאת, שהיא תשלם את הכנס. הגברת אומרת, תהיתי. מה יש לחקור? היא מודה. היא מודה שהיא טעתה. כי אם היא לא טעתה, ואם הכל בסדר, אז אתה צריכה להגיד, לא עשיתי, זה לא נכון, אני גרה שמה, טעיתם כולכם. אבל היא לא עשתה את זה. אז בוא, אז הנה... וכשגנץ, רגע, וכשגנץ, כשגנץ אומר איזה משהו, אשכנזי יודעת מיד לצייץ. בסדר גמור, ככה צריך, אנחנו אוהבים את זה. אבל כשמדברים עליה, היא נעלמה. ואני שולח הודעות לדובר שלה, כל היום, הוא לא עונה, הוא לא עונה. עד שכתבתי לו פעם הבא, גם אני לא יענה. אז פתאום הוא ענה. ורק אחר כך הוציא הודעה. בקומבינה. ככה נבחר ציבור לא מתנהג, נקודה. גברת גילה גמליאל, אני, אם הייתי ראש הממשלה, הייתי משאה אותך מתפקידך, לפחות לתקופה. את לא יכולה להיות שרה שמקבלת החלטות, וככה את פועלת. עכשיו, אם אני טועה, אל תשלמי את הכנס, תגידי, לא טעית, אמר טעית, ושאת משלם את הכנס, ביצעת עבירה, נקודה. אין סיפור אחר, ושלא ימציאו לנו סיפורים אחרים, ומי שככה עושה, עובד על הציבור, ומי שעובד על הציבור, לא יכול להיות נבחר ציבור. אז לפחות עונש מסוים מעבר לכנס. הכנס את לא עושה טובה. כנס צריך שלם, כולם משלמים. כל מי שנתפס, את לא עושה לנו טובה שאת משלמת את הכנס. אגב, כן? מן הסתם גם מכספנו, כי אנחנו משלמים לך את המשכורת. עניינים תהיו, אמיתיים תהיו, לא משנה אם אתם משמאל או ימין. נגיף הקורונה, אין לו דעה פוליטית. אין לו. אז תשמרו עלינו, אתם מטילים הנחיות, אני דרך אגב בעד הסגרים, בעד כל הדברים האלה, כי בריאותו של אדם היא מעל הכל, אבל תתחילו אתם לשמור קודם כל. והפעם הבאה, תגיבי מיד. לא למשוך 3-4 שעות, ובטח שידברו כולם, כי היא נעלמת, היא לא אומרת כלום. מה אתה חושב, שישתקו כולם? אחלה סיפור, הנה, לא מחביבי, אדון חיים לוינסון, אבל אחלה סיפור הביא. לא משנה אם הפרטים לכאן או לשם או זה, אבל הסיפור בעיקרון, אחלה סיפור. וזה סיפור קשה, וסיפור לא נוח, וסיפור לא טוב, וגילה גמליאל לא צריכה להיות שרה בישראל, נכון להיום. שישעו אותה לפחות. לא יעזור שום דבר, לא ימין ולא שמאל. אני מחזק את מה שאתה אומר, רק בלי לדעת הפרטים. אני רק אומר כעיקרון, ברגע שנבחר ציבור מפר את ההנחיות שהוא עצמו חוקק אותם, והוא עצמו קבע אותם, והוא עצמו הצביע עליהם, הוא מעל בתפקידו. הוא מעל בתפקידו. ואם זה אכן קרה, ואם אכן היו הפרת הנחיות, צריכים לקום, לא לחכות שיגידו לך לך הביתה, אלא לקום לקחת אחריות, ולהגיד, חברים, אם אני לא יודע לתת דוגמה אישית, ואם אני לא יודע להצדיק את מה שאני מצביע עבורו, אני לא יהיה בתפקיד.
טוב, זה העניין, יש תגובות לכאן ולשם, ולא מעט כותבים גם כן בעניינים האלה. זה אנשי ימין שחושבים שהשרה גילה גמליאל צריכה לחטוף יותר ממה ש... כמו כל האזרח, כמו כל האזרחים. היא הייתה, כמו שאמרת, הצביעה לעניין הזה, היא צריכה לשמש דוגמה. הם צריכים להיזהר שבעתיים, בלי קשר שצריכים להיזהר. אין מה לעשות. צריך לומר את האמת, זה לא נעים, זה לא נחמד, אני לא מדבר על מקצועיותה עכשיו, אני לא מדבר על שום דבר אחר, אני מדבר על השורה התחתונה. נבחר ציבור צריך להיות פי מאה יותר טוב מהציבור כי הוא משמש דוגמה, ומי שלא משמש דוגמה, לא יכול להיות נבחר ציבור. אני אומר את זה על לא מעט אנשים, וגם הערב, לצערי, על השרה גילה גמליאל. תנו דוגמה, וברור שגם מיקי לוי, כן? לא נתבלבל. כל אחד. בוודאי לא נתבלבל. הוא בכלל אמרו לי שבוועדת הקורונה, זה עוד יותר, כמה שאני... ככה, זה בכלל... בכלל הזיה. בעניין של דוגמה אישית, אז יש לנו גם משרתי ציבור, פקידי ציבור, כמו ליד בן ארי, שחוק התכנון והבנייה, הם מוכפים אותו. אז זה מה שאמרתי בתוכניות הקודמות. בן אדם שאמון על אכיפת החוק, חייב להיות לא סרגל ישר, פלס, ולא לסטות לא ימינה ולא שמאלה, ואנחנו רואים שזה טוב, לא... טוב, עזרא בודי כותב למה מיקי לוי, מי יש עתיד זוכה לטיפול אחר, כי הוא זוכה. תשובה בגוף השאלה. ככה זה עובד. טוב, חברים, אנחנו נצא להפסקה האחרונה, מיד נחזור כאן למושב נחלים אצל משפחת צלע המדהימה. מיד מיד. האולפן הפתוח, חזרנו חברים, מושב נחלים כאן שליד פתח תקווה, יש לנו שתי דקות לתוכנית, אוטוטו ההופעה החשובה שלנו בערוץ 20, דנו כאן בסוגיה של גילה גמליאל, והם אומרים לי בהפסקה שאת המסכה שלי שומעים פחות טוב כי התאומה היא חזקה. איחוד האמירויות, מה אתה חושב, זה החומרים האלה? זה לא מסין, זה לא מסין. זה לא מסין, כן, טוב, שמה עושים, האמת שזה מארצות הברית, לא מאיחוד האמירויות, אבל... כן, טראמפ יודע איך להשיג מאחרים. השקיעו על המסכה, אתה אומר. כן, טוב, אז חברים, זה העניינים האלה. שתי דקות האחרונות שלנו, חשוב באמת לדבר על הנושאים האלה. ליאת בן ארי, הוא כותב את אושרת רושרי צודקת, מה עם ליאת בן ארי על עבירות כאלה שצריכה לשמש דוגמה? אבל התשובה בגוף השאלה, ליאת בן ארי. זהו, אין שום דבר. ולמי ששואל אותנו כאן הדקה האחרונה לגבי האולפן הפתוח, מה כל ערב זה בשבע בערב עכשיו, בכל המועד כן, ולאלה שואלים אם התוכנית ירדה, לא ירדה, נעשה לכם סדר. האולפן הפתוח, התוכנית הזאת איתי. תמשיך, כרגיל, בהמשך, יהיו שינויים יפהפים, בתוספות, לא שינויים כל כך גדולים, תוספות יפות. שיפורים, שיפורים. בערוץ 20, תוספות יפות, עם שינויים מאוד מעניינים והפתעות, שאי אפשר להרחיב עליהן את הכל כרגע, אבל האולפן הפתוח, הכל בסדר, הכל נשאר. וגיל ססובר שיהיה ב-10:30, פן הפתוח יזוז טיפה, אבל ב-10:30, מה זה תוכנית? אתם הולכים לצחוק, ססו עובר תותח, ואין כמוני מאושר שהוא יצטרף לכוחותינו בערוץ 20, יחד עם הראל סגל ועוד אחרים, יהיו עוד הפתעות, עוד שמות, עוד דברים, עוד תוכניות. יופי של דבר, תמשיכו לעקוב אחרינו. וגם אחרינו, חברים, עוד שנייה אני מסיים, גם אחרינו, הופעה מושלמת לכל הבית, תרגישו חג. זה מה שכיף, תמשיכו לצפות בערוץ 20. תודה, נועם סלע, תודה. אנחנו מועדים תשובה. מועדים לשמחה, חג שמח, בשנייה, במילה. התשובה היא בנוגע לסוכה, שזו המצווה היחידה שעוטפת את כל הגוף. וגם מצוות ישוב ארץ ישראל, שגם היא עוטפת. זהו, עד כאן. המשך צפייה מהנה. חג שמח.